Jó estét kívánok, Erev Tov, Smulik Lemberger, Avram Zelevski, ואני טיבי גולן, ודיש גרמן טיבור. אני אגיד כמה מילים על עצמי ולמה אני מנגן את מה שאני מנגן. אני גדלתי בסבטקה, סבטקאי בדיוק. זה יוגוסלביה לשעבר, גבול הונגריה מול סגד. מקום שרוב תושביה היו הונגרים. סבד מג'ר קיראי והרושבות, מג'ר טרזי הלאה. ולו יבא, מג'ר שגומת או מג'ר נלב, כיפזי, ואת איגזה בו, אני מינדן נותם פלצר אבא קרניק בה, תיזניור ציגש קורום בעלי אסטון. תרגום לעברית. Azokban az iskolai szakkörökben, ahol zenét tanulhattunk, mint gyerekek, nagyon sok helyen népi hangszereket, illetve népzenét tanítottak alapoknak. Magyar népzenében természetesen az ötfokú kodály magyar népzene volt az alap. Elejében természetesen, ha már megemlítettem a kodály füzeteket, az első dalokat, amiket tanultam, azok olyanok voltak, hogy béres legény, jól megrakd a szekered, béres legény, jól megrakd a szekered. באזור הזה ביוגוסלביה לשעבר, סרביה היום, וויבודינה, ויידשאג, כל כך הרבה שמות, זה אזור שעבר הרבה שלטונות, הרבה שינויים, גבולות, וזה יצר איזשהו אזור מאוד מגוון ומעניין מבחינת אוכלוסייה גם. בעצם ההונגריות שלי היא כרוכה בשפה הונגרית. כי בעצם גדלתי בכל מיני השפעות של תרבויות הסביבה. ובעצם אהבתי לשפה ההונגרית, וזה גם כאילו חלק גדול מזה שגדלתי עם סבתא שלי, שהיא הייתה דוברת הונגרית, והיא מאוד אהבה לשמוע שירים הונגרים. והיו חוגים בבית ספר על כל מיני כלי נגינה אתניים ושירים אתניים. עכשיו, באסכולה ההונגרית, מה שהיה קובע זה היה חוברות של קודאי, קודאי זולטן, אוטפוקוזנה. מוזיקה דרגה חמישית, אפשר להגיד בעברית. והמנגינה שניגנתי בחלילית זה היו היסודות שלמדנו אותם. עכשיו היה לנו מורה באחד החוגים שהיה עושה לנו תזמורות ומלהיב אותנו, בורשי פרנץ, והוא היה מנגן ציטרה. עכשיו, אצלו זה עבד ככה. קודם אתה חייב ללמוד את הקטע בציטרה, אחרי זה תנגן בכלי שלך, אבל קודם ציטרה כי הוא אוהב את הכלי. אז קודם אני אתן לכם איזשהו אתגם של שיר אתני הונגרי קטן, ואחרי זה גרסה משולבת בעברית של הקלטה מ-1964 שהגיעה אליי מפיץ'. מישהו הקליט פורים בבית כנסת, ניצולי שואה, 64. תמחה זכר עמלק. ומעניין כאילו איך המוטיבים ההונגרים או איך המוזיקה היהודית של האזור הזה, הכל מתערבב, ואיך החוויות שלנו כילדים, איך התגלגלו עם זה. Thank you.
Később így, ahogy kutattam a zsidó zenét, most mint furujás, furujázni kezdtem, furujázni akartam mindig 8 éves korom óta, mai napig így nem múlt el, és valójában a magyar népzene vonós zene. A muzika hungariti, muzikat kse tot, kinorot. Vani aiti elecse mi gír smonera titi halil, vezegem lo avarli adajom. אז זה, אני חיפשתי כאילו, כאילו איפה אני משתלב שם. עכשיו כמובן הדבר הבולט בשוני זה היה מוזיקה של הצ'אנגו מג'אר, זנה ממולדוויה, הקארפה טוקבול, גימש מולדווה, שהם כן ניגנו בחלילים, חלילי רואים כאלה מעץ, פרסטפורי המג'אר המונדווה, כן. ואני מאוד אהבתי לנגן, הם היו קצת זה, למרות שאני זוכר שהונגרים בסביבה תמיד אמרו זה נשמע רומני, זה נשמע רומני. אבל מאוד אהבתי לנגן אותם, כל מיני, עכשיו פגשתי גם באיזה פסטיבל, איזה רועה צאן שבאמת הוצאתי אותם מאצבעות, אצבעות מה שהוא עשה. ושטאנס. A zsidó zenét Erdélyben is és más magyar nyelvterületen nehéz volt kutatni. Valahogy nem akartak róla beszélni. Egyik azoknak a kutatóknak, akikkel kapcsolatban vagyok 15 éves korom óta, Bob Cohen.
Magyarországon él, New York-i születésű, viszont a gyökerei nem csak magyar, hanem egész Kelet-Európára visszatér, és ő valójában azért jött Magyarországra még a 80-as években, hogy a zsidó zenét kutassa, a falusi eredeti zsidó népzenét kutassa. És tőle tanultam egy dallamot, ebben a szellemben egy ilyen moldvai dallam, amit Izraelben is többször hallottam, hogy klezmer zenét játszó zenekarok úgyszint szívesen játszák a repertoárjukba. Van egy könnyebb feladatunk, im efsár. Ani besimcha, aval ezet. Dibarnu al Transilvania, Erdély.
שמע. מועד מגביר עוד מה, זול דרדובן, זול מזובן, מן דגרד ועדה, זול עקק השמע. תודה רבה, ניסית. תודה רבה, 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 תודה רבה.